שלום לכולם, בהרצאה הזאת אנחנו נדבר על דוקר פייל מולטי סטייג' רף שלבי. אנחנו נבין על מה מדובר וננתח דוגמה מוכנה של מייקרוסופט שהורדנו בהרצאות קודמות, מי שקפץ ישר להרצאה הזאת יכול לעבור על לינק הזה של דוקר docker-images for sp.net קור ויש פה טוטוריאל מוכן. ואנחנו הולכים לפי הטוטוריאל הזה, וכרגע אנחנו רוצים להבין מה זה קובץ דוקר פייל שמייקרוסופט בנו לנו, שממנו אנחנו נבנה קונטיינרים כי הוא רב שלבי, ואנחנו נפתח אותו עם נוטפד, ונראה ונבין אותו. דבר ראשון שאני רוצה לה, להסביר לכם שהדבר הכי חשוב לדעת, שכאשר אומרים רב שלבי מתכוונים שיש לא רק פרום אחד אלא שני פרומים זאת אומרת שאנחנו בונים שני אימג'ים. זה נקרא רב שלבי, שיש לנו שלב ראשון, שלב שני. פה בשלב השני אנחנו מתחילים מאפס לבנות אימג' חדש לגמרי. כן, בונים אימג' אחד, אחרי זה בונים עוד אחד. עכשיו, תשאלו איך קושרים ביניהם, שזה הדבר הכי יפה. אחרי from איזה image אנחנו רוצים, יש פה as, as זה כינוי ל-image, ואנחנו נקרא לו נניח build, יותר נכון מייקרוסופט קראו לו build. אני מזכיר לכם build זה image שהופך קוד בשפת C-Sharp לקוד מקומפל, קוד בשפת מכונה, ופה אנחנו דרך אגב רואים את הפקודה שעושה את זה, .NET-Publish, והיא עושה את זה לתיקיית out, אוקיי? Okay? עכשיו, אחרי שהאימג' הזה, האימג' הזה הראשון, לפני הפרום השני, עשה את הפעולה שלו, אנחנו עושים פרום אימג' נקי, ועל האימג' הנקי אנחנו עושים copy, מאיפה אנחנו עושים לו copy? מתוך הבילד הקודם, זוכרים? מתוך from build הזה. אנחנו מעתיקים אותו. למעשה ככה אנחנו יודעים להעתיק מהקונטיינר הקודם, מהאימג' הקודם, את התוכן שלו. אתם רואים מינוס מינוס פרום בילד, תיקח את זה לא מהארדיסק דיסק הלוקאלי שלו, אלא מבילד ההוא. ומאיפה לקחת את זה? מתוך תיקיית ה-out. אתם זוכרים את ה-out? זה ה-out, נכון? ולאן להעתיק? לתיקייה הנוכחית. אז עוד פעם, מולטי סטייג' זה רב שלבים. כאשר השלב הראשון הוא From משהו כרגיל ונותנים לו איזשהו כינוי, build, לא חייבים לתת לו את הכינוי הזה וגם אפשר בכלל לא לתת לו כינוי אלא לעשות לו מספר. ואז לעשות לו פה From 0, אפשר היה לכתוב פה From 0 ולא לתת לבילד הזה שום שם, כאילו אם הייתי עושה את זה ככה, מוחק את הכל ושם פה 0, זה גם היה עובד. אבל זה לא יפה, אנחנו מעדיפים לעבוד עם שמות, אז אנחנו כותבים פה as build. יפה מאוד. אז נותנים לזה כינוי לאימג' הראשון, כל זה אימג' הראשון. from השני, זה השלב השני, מתחיל אימג' חדש, זה פיצ'ר שעשו אותו לאחרונה, לפני כן לא הייתה אפשרות כזאת, ומתחילים אימג' חדש לגמרי, מאפס, ורק עושים copy, אבל במקום להעתיק מהתיקייה הלוקאלית שלי, נכון, בארדיסק הלוקאלי שלי, בי דיפולט, אני עושה לו תעתיק מאימג' הקודם, from build. השני שני סלאשים from build אומר לו, הדבר הבא שיהיה זה מתיקייה ההיא ולא מהתיקייה הנוכחית שלי. ולאן להעתיק? לתיקייה הנוכחית כאן. מה זה כאן? work directory קבע שהתיקייה הנוכחית תהיה up. דרך אגב, אם אנחנו עולים למעלה, גם פה work directory/up. אז מה קורה באימג' הזה? בואו ננתח אותו. האימג' הראשון נקרא build, שזה למעשה SDK, לוקחים SDK, שימו לב מרפוזיטורי של מייקרוסופט, ממאגר מרכזי של מייקרוסופט, לוקחים אימג' שנקרא SDK, שיש בו את כל הכלים לקומפילציה, ואנחנו נראה שהוא ענק יחסית ל-run time הפשוט, אז SDK הזה הוא ענק, וה-sp.net הזה שיש בו רק את ה-run time הוא קטנצ'יק. למה יש תיקי ענק? כי יש לו את הכלים לקומפילציה, לדיבאגינג, להפוך את הכל לשפת מכונה, לחפש שגיאות. גרסה של .NET Core, הפלטפורמה שעליו הוא רץ, .NET 2.2. Work Directory, קובעים תיקייה נוכחית שתהיה up, שימו לב אי אפשר לעשות cd/up, כי כל פקודה מתבצעת בקונטיינר נפרד וזה שניכנס לאיזושהי תיקייה בקונטיינר כלשהו לא יעזור לנו. כי אנחנו בפקודה הבאה כבר נהיה בקונטיינר חדש, ולכן חייבים לעשות work directory, שזה יהיה משהו שיעבור דרך כל הקונטיינרים. אני מזכיר לכם, כל פקודת קופי מייצרת ל- חדש, image חדש, קונטיינר חדש, אז תדעו את זה. קודם כל מעתיקים קובץ מסוג SLN Solution, לתוך תיקי הנוכחית של Slash Up, אחרי זה מעתיקים את כל מה שיש לנו בתוך sp.net-app/csproj. זוכרים, csproj מה זה? זה קובץ של פרויקט, ראינו אותו בהרצאה הקודמת, ששם כתוב כל מה שנדרש, כל הספריות החיצוניות שנדרשות בשביל להריץ את הפרויקט הנוכחי שלי. ואני מעתיק אותו לתוך תיקייה בתוך הקונטיינר שנקראת sp.net-app, שהקובץ גם יהיה שם csproj. עכשיו שימו לב, אני לא מעתיק את כל הקוד, אני מעתיק רק את הקובץ של הפרוג'קט. למה? כי רק בו כתובות כל ההתניות, כל ה-Dependancies, כל הספריות החיצוניות שנדרשות לי לפרויקט, ואחרי זה אני מריץ .NET Restore. .NET Restore בעצם משחזר את כל מה שנדרש לפרויקט, מוריד את כל הפקג'ים החיצוניים שנקראים נוגת Packages מבחוץ. אז זה קובץ של הפרויקט. אם יש לי כמה פרויקטים, הם יהיו כתובים תחת סולושן אחד, זה לא באמת חשוב, מה שחשוב זה הקובץ של CS CSProge. אחרי שהעתקנו, יותר נכון, אחרי ששחזרנו את כל הספריות החיצוניות, אנחנו עכשיו מעתיקים את כל קוד המקור מאותה עתיקייה. זאת אומרת, את כל מה שהמתכנתים כתבו. עכשיו תשאלו אותי, בשביל מה העתקת קודם CSProject? היית כבר ישר מעתיק את הכל. למה? כי ההתניות האלו הן לא משתנות כל הזמן. מה שמשתנה כל הזמן זה איזו פקודה קטנה בתוך קובץ מקור. ולכן אני אעשה הרבה בילדים, ואני רוצה שכל פעם שאני עושה בילד, הוא ישתמש בקאש. על מה יהיה לו קאש? על ה-DLLים על החיצוניים. על הפקקג'ים החיצוניים, אז בגלל שהפקקג'ים האלו לרוב לא משתנים, אז אני רוצה לעשות אותם ב נפרד כדי שיוכל להשתמש בקאש, ומרגע שמשהו ישתנה בו, בקובץ מקור, הוא רק יעתיק את השינויים האלו. אני לא אצטרך לחכות הרבה זמן שעוד פעם יקים לי את הקונטיינר. ועוד פעם יוריד לי את כל הדוטנט ריסטור לו, לא, שיקח את זה מהקש. מה זה קש? כל פקודה זה ל נפרד, זה אימג' נפרד. אז שישתמש באימג' ישן, הרי כל מה שלא השתנה עד לפקודה מסוימת, שבה משהו כן השתנה, אז עד אותה פקודה הכל נלקח מקש. עכשיו, אז בגלל זה תיקייה שמשתנה לעתים קרובות, אני שם אותה בסוף, אני מעתיק אותה בסוף כדי שכל מה שלא משתנה לא יעשה בילד מחדש ולא יעשה ריסטור מחדש. אז העתקנו בעצם את כל השאר הדברים שהיינו צריכים. קבענו שהתיקייה הנוכחית, שימו לב, משתנה. לפני כן הייתה תיקייה נוכחית סלש-אפ, עכשיו נכנסנו לתוך הפרויקט עצמו. וכשאנחנו כבר בתיקיית פרויקט אנחנו עושים מה שנקרא build, בונים אותו, מקמפלים אותו. אין הבדל גדול בין publish לבילד, זה למעשה די אותו דבר. אז אנחנו אומרים לו, תקמפל את הכל, תעשה את זה בצורת בצ לא דיבאג אלא ריליז, דיבאג וריליז זה די אותו דבר, ההבדל ביניהם שכל מיני מידע טכני פנימי לא נחשף החוצה כשיש תקלה כלשהי או שגיאה כלשהי. זאת אומרת, במצב של שגיאה הוא איתן שגיאה וזהו, הוא לא יפרט מה הבעיה. כל מיני דברים טכניים שלי לא יפורטו. ולכן יש תוצורת דיבאג שמפרטת הרבה פלט, ותוצורת ריליס שהיא יותר לתוצאה סופית, זה שינויים קטנים, ו-O זה Out, ולכן זה עובר לתיקיית Out, אז התיקייה הסופית היא app.asp.net/out. פה יהיה בעצם הבין המקומפל, אוקיי? יפה מאוד. עכשיו אחרי שיש לי את המקומפל הזה אני יכול להריץ אותו פשוט וזהו. אבל לא, אני לא רוצה לסחוב איתי ללקוחות קצה שלי את כל ה-SDK, את כל הכלי פיתוח, אני כבר קימפלתי אותו ואני כבר לא צריך אותו. אז אני מתחיל אימג' חדש מ-0, אני יכול לקרוא לו run time, אני יכול לא לקרוא לו בכלל. אני קובע לו שאני עובד בתיקיית אפ, אם היא לא קיימת הוא ייצור אותה, ומעתיק לתוך התיקיית אפ. לתוך התיקייה הנוכחית את כל מה שהיה בה הוא בתיקיית ה-out שלו. איך אני יודע שזה אצלו ולא אצלי לוקאלית? כי יש פה מינוס מינוס from build. הבילד הזה אמרנו שזה הבילד הזה, ואז הוא מעתיק אותו, ודבר אחרון הוא קובע לי entry point. entry point זה איזה פקודה להריץ כשמריצים את הקונטיינר. איך שבן אדם יריץ לי את הקונטיינר זה פקודת .NET וה-DLL שלי. בגלל ה-working directory הוא יישב... פה בשורש. זה למעשה לקחתי את איקיית בינה, העתקתי אותה לקונטיינר חדש, ואני מריץ אותה עם .NET רווח השם של ה-DLL, כמו שעשינו יד... ידנית. אז הבנו מה זה מולטי סטייג' בואו נראה את זה, וגם אני אראה לכם עוד משהו מגניב, איך רואים שגיאות, איך רואים את כל הדברים האלו, זה עשינו בהרצאות קודמות, נעשה לזה CLS. נצא לתיקייה אחת, לעוד אחת, לעוד אחת. כן, אנחנו צריכים להיות בתיקייה של פרויקט, כן, הנה הפרויקט שלי, לא, למעשה אני צריך להיות בתיקייה לא של הפרויקט, אלא של הדוקר פייל. יפה, פה זה הדוקר פייל, עם, והדוקר פייל הזה, בואו נראה. הדוקר פייל הזה. נכון, זה הכל יחסית לקופי SP/CSOJ, יחסית לדוקר פייל הזה, נכון. יופי, אז אנחנו הולכים לעשות פה בילד ולראות איך כל זה קורה. הלאה. עכשיו אני רוצה גם להראות לכם איך עוקבים אחרי כל מיני אירועים שקורים בדוקר, זה נקרא docker events. docker events מתחיל לעקוב אחרי כל הפקודות שהולכות לקרות, ומה אנחנו עושים? אנחנו נעשה בעצם פקודת build, מה שהסברת לכם נמצא הכל פה באתר, ואנחנו נעשה run in Windows Container. ואנחנו עושים build ואחרי זה run. אז אני עושה build. ופה רץ לי docker events. אז אני עושה docker build, תבנה לי, מינוס t נותן לו איזושהי תגית, sp.net-up, סתם תגית, נקודה Time Latest, ותיקח את הכל מתיקי הנוכחית, זה הקונטקסט שלך. יפה מאוד, מתחילים לבנות ושימו לב, הוא מתחיל למשוך את ה.NET Core SDK, כי אין לי אותו. אתם רואים, הוא מושך אותו מאינטרנט, זה לוקח לו זמן. כי אני עוד לא עשיתי את זה פה, אין לו את ה-DK הזה. SDK, ו-Docker Event יתחיל לעבוד ברגע שנבנה קונטיינרים. אני אשים אותו בפאוז, powers אני אתן לו להוריד, אתם רואים זה 300 מגה. שימו לב, .NET core SDK זה 300 וזה עוד 100, הוא ענק, 169. טוב, אני שם פאוזה ואני אשחרר אותה ברגע שהוא יוריד הכל. הנה הוא מסיים פה להוריד את הקבצים, נשארו לו איזה שני מגה אחרונים. אז עכשיו הוא עושה להם אקסטרקטינג, מוציא אותם מהזיפ. אבל זהו, זה כבר זריז. ואחרי שהוא מסיים הוא מתחיל לבנות בעצם את הקונטיינר הראשון של sdk ונראה פה ממש את הפקודות שרצות, מה הוא עושה מאחורי הקלעים ואם יש בעיה אנחנו נדע בדיוק על מה הוא נופל.